אנחנו כאן, ערוץ 20, שידור חי בשוק הכרמל ותל אביב. שמחה, אנשים, שומעים את העם, את קולות העם. כל אחד, סיפור אחר, מגיע למקום אחר, עם הצעות אחרות, עם תלונות אחרות. זה מעניין, זה אמיתי. כבר לידי, מיכה פה הצדיק, מה שלומך, מיכה? שולם עליכם. איזה כיף שאתה איתי. אתה עובד פה, נכון? אתה מוכר פה בשוק. אני עובד פה, מוכר פה בשוק. מה אתה מוכר? אני, גאדג'טים, כלי בית, הדגמות, מוצרים לסלט. וזה מתחיל טוב, אתה נראה לך שאנחנו נדבר, יש מה לדבר, נכון? יש הרבה מה לדבר על כמו שעברנו ונעבור, נכון? תמיד יש מה לדבר, מה זה? העולם נברא בדיבור, מה איתך, עודד? אני רוצה שמיכה פה יצא, יש לכם הרבה למה, יש לו הרבה מה לספר לכם. חוץ ממיכה, יהיו פה עוד מוכרים ועוד אנשים שבאים לקנות, ונשמע את כל העם כאן, בערוץ 20, בשידור חי. כל שוק הכרמל בתל אביב, ישר בשידור חי לכם בערוץ 20, אל תלכו לשום מקום, יהיו מנו לחייך, מיכה, יאללה, קדימה, לחיים. לחיים. וכל העולם כולו. אמן ואמן. עכשיו באמת, על מה תפסת אותי פה, בחייך? תכף תשמע, תכף תשמע. עוד? אנחנו עדיין ביחד. מיכה, הכל בסדר, מיכה. כן. מה תפסנו אותך? לא יודע, אני באתי לשתות קפה, פתאום אני רואה אותך, אני מכיר אותך מגיל 6. כמה אתה? אני בן 45. אתה נראה מצוין, אתה שריר, אתה חזק, מה זה, אתה עושה ספורט? אני עושה ספורט, עשיתי ספורט, אתה יודע איך זה. כן, אני יודע, אני יודע מה זה. פעם ככה, פעם ככה, זה כמו בקדושה. פעם אתה למטה, פעם אתה למעלה. מה קרה לך בקורונה, איך עברת את הקורונה? הקורונה? התחיל בדיכאון. נגמר בשיגאון. תסביר לי למה דיכאון ולמה שיגאון. שמע, אתה חי את החיים, טעף במטוסים, הייתי 3 שבועות תאילנד, הכל פתוח, הכל אפשרי, כל העולם לפניך. רק תבחר מה אתה רוצה לעשות. אתה מגיע פתאום למצב שלאט לאט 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 מגיעים לנקודה הסופית, שאתה תקוע בחדר ואתה עם עצמך. וואי, לא היה טוב. והכל לא טוב. באיזשהו שלב אתה מגיע לאיזה, תשמע, אני, תראה, לפעמים יש סיבות שאתה מבין למה אני פה. פה אתה לא מבין למה אני פה. אתה לא מבין מה קרה, אתה לא מבין מה היה, אתה לא מבין מה זה, מי זה, מה הולך, מי נגד מי. ואז אתה תקוע ככה בתוך חדר. הדבר הזה השפיע על המשפחתיות שלך, על הזוגיות שלך? לא, אני כבר הייתי גרוש בקורונה. כן? כן. אז כאילו, הקורונה תפסה אותך כבר אחרי כל הבלגן. אחרי כל הבלגן, וזה חלק מהעניין, שהייתי כבר ככה איכשהו, אתה יודע, הפרפר, הפרפר הלכוד. ופתאום אתה לבד בחדר, לבד. לבד, ומחכה להסברים, ואף אחד לא יודע כלום מכלום. איך פה העסקים אחרי הקורונה? על הפנים. על הפנים. היה קשה כל הקורונה, לא קלה, ועכשיו עדיין על הפנים. ממש קשה. באמת, מבחינת הכלכלה, ממש קשה. יש עסקים שעבדו, שאני בתור, הייתי הולך ככה למקולות, למטה, מתחת לבית, האוכל וזה, דברים כאלה עבדו, וכל הבילויים וכל העניינים האלה קיבלו מכה קשה מאוד, כן. ומה אתה מתכוון לעשות? איך אנחנו מתגברים על זה פה בבסטה, בשוק? אנחנו ממשיכים קדימה, תשמע, הכל מידי שמיים, חוץ מיראת שמיים. בוא'נה, אתה ממש צדיק אמיתי. הבטחת לי שידוך. תשמע, תגיד, מה אתה חפש? אתה רוצה שידוך עכשיו? זה מה שאתה רוצה? זה מה שיפתור את הבעיות, השידוך? והשידוך רק יתחיל את הבעיות. רק יתחיל את הבעיות, אבל הבעיות החיוביות. הבנת? יפתור אותנו מהצרות, יעשה לנו בעיות חיוביות. צרות חדשות, סתם, סתם. תגיד, כמה ילדים יש לך? יש לי 2 בנות. 2 בנות, יפה. 2 בנות, אחת עם הצבא, אחת בת 15. גדולות כבר. כן, גדולות. תגיד לי, ומה הצעה לממשלה? מה אתה היית רוצה שישנו, שהדברים ישתפרו? אני אגיד לך את האמת. אם היה לי רעיונות, כבר אין לי רעיונות. וואלה. כל בולבל, אחי. תשמע, אתה לא מבין, גנץ בא לך עם זה, אתה מתחיל עם זה, פעם זה מתחיל ביבי עם גנץ, פעם אתה אומר אני כחול לבן, פעם אתה אומר, אתה יודע מה זה, יש לו מה להגיד, אולי זה יותר טוב מזה, זה פחות טוב מזה, זה אומר לך ככה, אני לא הולך עם זה, פתאום זה הולך עם זה. התבלבלת. התבלבלתי. אתה כבר לא יודע מה. כן?
אמיתי, תשמע, אתה מבין שפה יש משחק ש... שאתה כבר לא מבין את המשחק. טוב, תשמע, אני רוצה לך שקודם כל אנחנו נעזור, שהדברים ישתפרו. גם אולי אינדיבישי נחשוב על איזה שידוך טוב בשבילך שיעיף אותך ככה למרומים. אומן, אומן. אומן, אומן. ושיהיה לך בהצלחה בעסקים, אנחנו נראה אותך ככה מוכר כמה דברים. אני רוצה לשאול אותך שאלה עכשיו אני. תשאל. תגיד לי רגע אחד. כן. מי גורש מגן עדן? אדם וחווה, לא? והנחש. הנחש עד יפך זה, כי יש אדם... רק אדם, האישה נשארה שמה. באמת? באמת, אתה רואה? טוב שבאתי ללמוד אצלך דברים. ויגרש השם את האדם. לא רשום לא את חווה ולא את הנחש. אז רק האדם סבל. רק האדם. בסוף הכל נופל עלינו, אתה רואה? לא, אנחנו מתקנים את המצב, והם סובלים את המצב. יפה. כל הכבוד לך, צדיק. תודה רבה, מיכה. אוהב אותך מגיל 8. תודה רבה, להתראות. בואו לכאן, איזה שלום. איזה שלום, שבי סבדיקה. איך קוראים לך? פריה. פריה, how are you? Very good. אפשר בעברית. כן, את יודעת עברית? כן. מה, ספרי קצת על עצמך, מאיפה את? אני מתאילנד, ויש לי מסעדה תאילנדית פה ברבי עקיבא 22. יא, איזה יופי, מה מוכרים? האוכל תאילנדי. כן. ומה קרה? בזמן הקורונה זה היה סגור? לא, עשינו רק משלוחים בטקווי מתי שפתחו לנו. ועכשיו הכל בסדר, גשרים באים והכל חזר לקדמותו? לא כמו היה. למה? ירידה של האנשים שמפחדים לבוא לשבת, ושולחנות שלנו צריך מרחק, ופחות שולחנות, וירידה של כמות של לקוחות, הרבה. אז מה עושים? איך מחזרים את הקליינטים? בינתיים יש לנו משלוחים, אבל יושבים זה מעט מאוד. מעט יושבים כי מפחדים להידבק? כן. זה הסיבה היחידה. איפה, מתי עלית לארץ? לפני 11 שנה. כן? בת כמה היית שעלית לארץ? 26. ולמה באת לפה? אני נשואה עם ישראלי. כן? וככה חזרת איתו לארץ? כן. הוא אמר לך, בוא נפתח מסעדה? לא, הוא לא הסכים לפתוח מסעדה. זה הרעיון שלי, זה החלום שלי לפתוח מסעדה. הוא עורך דין, הוא לא בכיוון, לא בתחום הזה. יש לכם ילדים, משפחה? ילד אחד בן 7. הבנתי. ומאז אתם פה, מה שקרה, הוא באור בעריך הדין ובאת במסעדה. כן, כל אחד בכיוון שלו. איך עברתם את הקורונה? וואו, היה קשה. למה? ילד בן 7 תקוע בבית לבד עם אבא, אי אפשר לצאת מהבית, ואני צריכה להיות פה כל הזמן. הוא לא יכול לבוא פה, אני לא יכולה לטפן בו, ולא יכול ללכת לבית ספר. הבנתי. קשה. עכשיו הוא חזר לבית ספר? כן. נראה לך שאפשר להחזיר מהר את הדברים לקדמותם? לא בטוחה, נראה. לא יודע מה העתיד של כולם, כולם גם לא יודעים מה יהיה. יש חובות על המסעדה והכל? אחרי קורונה? כן. לא ראיתי, אף אחד לא כתב בינתיים משהו. הכל בסדר, אין איזה בעיה כלכלית. לא, אין משהו. תגידי לי, איזה הצעת חוק אולי, משהו שנעזור לנו, איזה רעיון, נגיד לממשלה, נשלח לפקידים, לשרים, אולי איזה רעיון שוכל לפתור את המצב. אני חושבת שנגיד הרעיון של הרבה אנשים שנותנים לשים שולחן במדרכה, כל מקום שפנוי, שטח שפנוי, שהעירייה, שאפשר להוציא כל השולחנות, אם רוצים מרחק, בסדר, אנחנו נעשה מרחק 1.5 מטר, אבל תן לנו לשים כל מקום שפנוי, שטח שפנוי. זה יכול לעזור. כן, כי פקח בא לפה זה להכניס שולחן, לפה, לשם, זה לא טוב לנו, אין לנו מקום כל כך הרבה. הבנתי, אני מאחל לך הצלחה, שהבסדר תחזור לעצמה, שכולם יבואו לאכול אצלך, שטעים וטעים. תודה רבה, כל הכבוד. תודה. תודה רבה. ויש לנו עוד חברה חדשה, בטח, בואי. את גרוזינית? וואו, איזה כבוד. אף פעם לא היה לי כבוד להיות עם גרוזינית. לאשתך היה. כן, איתה עם גרוזינית? הייתי במסעדה באחד עם אחד, ברצ'ה. לפני 400 שנה? סגרתי אותה לפני 10 חודשים. אז היא הייתה לא מזמן. נכון. אז זכית. זכיתי מאוד. מה שלומך? איך קוראים לך בשם מלא? לילה. לילי בן שלום. המקום שלי נקרא לילה חדש בשוק, 8 חודשים, יחד עם הקורונה. 5 חודשים. עכשיו צריך לדאוג שכולם יבואו שיהיה מלא, להחזיר את כל הקופה שלא עבדת. בוא נגיד שהקורונה החזירה אותי לימים, אחרי 12 שנות מסעדנות, למצב שבו אתה בודק את עצמך כל יום כמו טירון, כאילו היום פתחתי מסעדה, וחיי, הכל שם. עד כדי כך. עד כדי כך. מה קרה? טלטול אמיתי, לא? לא יודעת אם זה כזה טלטול, בוא, זה לא רק בא אליי, זה בא... ברור. לכולנו, אבל אני חושבת ש... ככה זה התכלית שלי, זו האמונה שלי. כל מה שאלוהים מביא,
באמת, ולטובה. אני כל כך מאמינה בזה, כל כך באמת מאמינה בזה. אז הוא עשה את זה בשביל שנעשה את הבדק בית ונהיה יעילים יותר, טובים יותר, בזבזנים פחות, גם בעסק, אני מדברת עכשיו על העסק, כי כשיש פחות לקוחות, וזה מה שקורה עכשיו, אז אתה... לא, באים פחות כי מפחדים לדבק, מה, לא רוצים לשבת? בוא נגיד שרק לפני שבועיים פתחנו את המקום, אחרי שלושה חודשים שהיינו בבית. עבדתי קצת על משלוחים וטייק-אווי וזהו. עכשיו זה קצת נפתח, תודה לאל, נראה לי שהכל מתחיל, רק שלא אין לנו איזו הדבקה, נשמור על עצמנו עוד איזה שבוע, שבועיים, ואני מאמינה... שיחזור. שנחזור למה שהיה, ואני ממש לא רוצה שנחזור למה שהיה, ש... איך אני אומרת ללקוחות שלי שבאים ובעשר בבוקר אני מציעה להם אלכוהול? הוא אומר לי, מה זה אלכוהול, עשר בבוקר? אמרתי לו, תגיד לי, לא ראית שהקורונה הורידה לך טריס על החיים? עכשיו חיים, מחר, הכל יכול להיות. היום קוראים לזה קורונה, מחר יקראו לזה משהו אחר. זה מה שאני מביאה במקום שלי, שמחה, אין שעות לאלכוהול, אוכל פצצה, חצ'פורים מכל הסוגים, אלכוהול, ערב, ריקודים, וזה כמו שאני יודעת, כמו שהייתי עושה במסעדות בשרים שלי. וזהו, אני ואחי התפצלנו, אני פתחתי את לילה הגרוזינית. והוא פתח את סרוליק הבשרי. איפה זה? איפה הבשרי, ממש פה לידך, ברבי עקיבא. וואי, ותגיד לי, מה, יש לך משפחה, נכון? את נשואה? ילדה בת 29 מהמאה. די! גדולה! ילדה אחת? ילדה אחת. ובעלך עוד קיים? בעלי קיים, שיהיה בריא, אבל גרושה המון שני. לא, זה יפה מאוד. הצופים בבית רוצים מתכון גרוזיני שתיתן להם, אז הנה זה הזמן, נשים נורא אוהבים אוכל גרוזיני. אז אני יכולה להגיד לצופים בבית שהאוכל הגרוזיני, אנשים פשוט לא יודעים, האוכל הגרוזיני הוא האוכל הכי בריא שיש ביקום. בגלל זה הם רוצים מתכון גרוזיני. נתחיל מזה, שמן לא תמצא במטבח, אגוזים מחליפים את השמן, כל הסלטים עם אגוזים, כל המאפים שלי, תנחש עם מה הם עשויים. עם ירקות. בצקים, לא, רגע, בצקים. הבצקים? הבצקים עשויים מחלב ושמרים או ואלכוהול ומים. ראית פעם בצק מאלכוהול ומים? לא. אוקיי, תבוא, תאכל, תראה. אין דברים כאלה. אז בוא נציע להם איזה משהו, נהיה משהו קטיש. אני אציע להם מתכון. למה הכי פשוט, מה הכי פשוט, מה הכי פשוט שאפשר ככה יעבור בטלוויזיה. בוא נציע לכם מתכון לאט שרולי. עד שרולי, חבר'ה, עד שרולי. הם בטח מכירים כזה סירה מפוצצת גבינות גרוזיניות, שמים מעל זה חלמון של ביצה, מכניסים לתנור, מוצאים, שופכים על זה ערימה של חמאה, ואוכלים. המתכון נמצא אצלי באתר, lela.coil. אתם יכולים להיכנס, לראות, לשאול אותי, אני אביא לכם קצת קשה לתת ככה מתכון. יפה, אז תבואו, אבל איפה מוצאים אותך? רחוב חבשוש 42. תל אביב. כרמל, פצצה, המקום הכי מדהים. פה, בשוק. את הקורונה עברת בשלום? היית ככה עם הבת את ושניכן סולו? את הקורונה עברתי בשלווה. זה היה בשבילי מתנה מאלוהים. גם לבת שלך? לכולנו. אני מאמינה שלכולנו. בוא נגיד שזה נורא קשה לכיס, נורא קשה לפרנסה, זה נורא פגע בי בשפונג, הייתי בסיים שלי, ופתאום אין כלום. זה נורא קשה. אבל אני עוד פעם, תלוי את מי אתה שואל, אני הייתי במצבים הרבה יותר קשים, גם מבחינה בריאותית וגם מבחינת פרנסה וגירוש, ומה לא עברתי? ושרדת עד פה. חיים זה מסלול, רכבת הרים, וכשאנחנו ככה ועוצרים אותנו, צריך לחבק את העצירה הזאת. לא רק אני עצרתי, כל העולם, אי אפשר לקחת את זה אישית. אז היה קשה, ואני מאמינה שעם אמונה גדולה, שכל אחד יתמיד לעשות את מה שהוא הכי טוב יודע לעשות, ובסוף הוא ינצח, הוא יהיה יותר טוב אפילו ממה שהיה לפני הקורונה. אין, חיזקת אותי עכשיו, כמו ארבע תפילות ביחד. לא, אמיתי. לא, באמת אני אומר אמיתי. לא בקטע רוחני, לא זה, אבל באמת. לא, וזה האמת מחזקת, מה? זה נכון. כל הכבוד, בהצלחה. יאללה, אתה בא ללילה? בלי נדר, בלי נדר. אתה ממש תהנה. אני אבוא עם אשתי. אתה ממש תהנה. תודה רבה שבת, תודה רבה. חבר'ה, זה רק קמצוץ, תודה רבה לך, בהצלחה לך, זה רק קמצוץ מהאנשים. פה דיברנו עכשיו עם המוכרים, עם בעלי העסקים, עוד מעט נהיה כאן עם כאלה שקונים, והאווירה יהיה פה מאוד שמח, אל תלכו לשום מקום, כבר חוזרים עוד אנשים מגניבים להתראות כמה פרסמות וחוזרים. אנחנו כאן, שוק הכרמל תל אביב, שידור חי בערוץ 20 עם כל העם, והעם פה מדבר הכי מכל מקום אחר בעולם. ואני פה כבר עם דודי, דודי, מה שלומך? ברוך השם, תודה לאל.
הייתי איתך היום, קנינו חולצות, אתה יודע, ראיתי אנשים קונים, אמרת שהמצב לא פשוט. ממש לא פשוט. תסביר. אנשים מבועלים, לא יורדים לשוק, לא באים, והקהל מצביע ברגליים, כמו שאומרים. אבל מה, למקומות אחרים באים רק אליך לא באים, או באים למקומות אחרים? אני אגיד לך מה. בהתחלה, כשפתחו את הסגר, יום יומיים היה קצת חלשלוש, אבל אחרי זה אנשים התחילו להגיע. ברוך השם. כן, אנשים נמאס להם, יצאו מהבתים, רצו לקנות, רצו לחיות, רצו לחזור לשגרה בכיף ובאהבה. ואז הגיע דיבורים לפני 3-4 ימים על גל שני ועל תחלואה שעולה וגואה. ושוב אנחנו אותו מצב, כמו ב-15 לשלישי. בדיוק אותו דבר. כאילו חזר אחורה. חזר אחורה בגדול. מה, רואים את זה בהכנסות? בוודאי שרואים את זה בהכנסות. אתה עושה 10% קופה. ואיך מסתדרים ככה בחודשים כבר בלי לעבוד, ואז עוד פעם 10 חודשים עם הפסקה, ועוד כאילו, עוד, יש ירידה בהכנסות, אחרי שכבר הרבה זמן גם ככה לא יהיו הכנסות בכלל. תשמע, המצב לא פשוט. גם ככה אנחנו בחובות מהחודשיים שלא עבדנו. נכנסנו לצוואר בקבוק. לא מספיק המינוסים בבנק, עכשיו אנחנו גם צריכים לעשות את ההתחלה, להניע מחדש, להניע מחדש, עוד הפעם לתת צ'קים, עוד הפעם להפעיל את העסק, ואם עוד הפעם אין לנו עצירה, אני כבר לא יודע על מה לחשוב, אחי. זה ממש לא פשוט. תספר עליך, מאיפה אתה, כמה אתה? אני בן 54. ואיך הגעת פה לשוק? הרבה שנים בשוק, נכון? אני מגיל 13 פה. די! כאילו, אז אתה כבר שעה, מה זה, 40 שנה בשוק? יותר מ-40 שנה בשוק, כן. ותמיד מכרת אותו מקום, אותם דברים? כן, אני התחלתי בחנות של אבא שלי, ואחרי זה קניתי לעצמי פה חנות במשך הזמן. ומוצרים אתה מוכר לאור התקופה. מה שהולך, זה מה שאתה מביא. שנים טובות היו פה. בוודאי, בוודאי. הרבה שנים הכל היה בסדר ונהנית והרווחת והכל היה מעולה. ברוך השם, כן, חיינו בכבוד, כמו שאומרים. לא נהיינו מיליונרים, אבל חיינו בכבוד. זאת אומרת, ומה שקורה עכשיו לא קרה בעצם מעולם מאז שאתה זוכר את השוק הקרמל. מאז הקמתו של שוק הקרמל לא היה כזה דבר חודשיים שישבנו בבית, שהשוק היה סגור. אני הייתי בא לפה בחודשיים שהיה סגור, רק כדי להריח את השוק, רק כדי להסניף את השוק, והייתי רואה את השוק סגור והייתי בוכה. בוכה. אני לא רגיל, אני איש שוק, אני נולדתי פה בשוק הזה. ופתאום לראות אותו סגור, הייתי בא לפה יום-יום בחודשיים האלה. יום-יום הייתי בא לפה, עושה סיבוב, 5-10 דקות, חוזר הביתה. עד כדי כך געגועים לשוק? עד כדי כך געגועים לשוק. למה? כי מה יש פה? יש פה קסם מיוחד, זה קסם שגדלנו בו, זה אווירה שגדלנו בה, זה צבעוניות שמשחקת לנו בראש, שלא יכולה לצאת לנו מהראש. זה הקסם של השוק, אין, זה מי שעובד בשוק ומי שנכנס לשוק, קשה מאוד לצאת, קשה מאוד לצאת. זה משהו מיוחד. מתאהבים בזה חזק, אה? מתאהבים בזה חזק, וגם השוק מתאהב בך. נכון. אתה נשוי, ילדים, משפחה? 5 ילדים, ברוך השם. וואלה. ומה אשתך עושה בחיים? אשתי פוטרה. איפה היא עבדה? היא הייתה מנהלת משרד עורכי דין, ועקב הקורונה הם סגרו. והיא כרגע בבית, ומה אני אגיד לך? הקדוש ברוך הוא ישמור עלינו מלמעלה, זה מה שאני בטוח. כל מה שהוא עושה זה טוב. צריך להגיד טוב גם על הרעה כמו על הטובה. איך כולם כאלה יודעים את הדברים? אנחנו מתרגשים מכם. כל אחד אומר, אתה משפחה, מאיפה קיבלנו את המידע הזה? זה נכון. אנחנו גדלנו על הדברים האלה, תשמע. אנחנו אנשים פשוטים, אנשי עם. אנחנו אנשי עם. אנחנו לא אנשים שהקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו להרים את הלוויים, את קהתי, אבל את המררי, הוא אמר לו, אל תרים. למה אל תרים? כי אלה שמר להם, הם קרובים אליי תמיד. מה, יפה מאוד. תגיד לי רגע. תשמע, האווירה פה היא באמת נראה קצת, כשאני הייתי פה פעם, יש איזושהי אווירה שמחה, אבל כאילו מעולה קצת בעצב. תשמע, כל בן אדם שנפגע בכיס, אז זה עצוב לו. אבל האווירה פה עושה את עצמה. אנחנו באים לפה, אנשים, צוחקים אחד עם השני, מעבירים את הזמן כמו שם, כאילו אנחנו באים למועדון. אתה מבין? לא באים פה עכשיו להתחיל ולעשות עבודה. אבל מה שיש, זה מה שיש. עם זה אנחנו צריכים להסתדר ולהתמודד. אם אתה עכשיו שר האוצר, לא יודע, שר המשהו, ויש לך אפשרות, שר הכלכלה, לשפר, לתקן, מה היית עושה? חד משמעית, 20,000 שקל לכל עצמאי. ישירות. ישירות, 20,000 שקל. לא חשוב, הרוויח, הפסיד, מה? לא חשוב, הרוויח, הפסיד, לא חשוב. הרי הם יודעים מי הרוויח מי לא הפסיד, אנחנו מדווחים, אנחנו לא עובדים סתם, אתה מבין אותי? רואים את ההוצאות ואת את ההכנסות שלנו. ראו שישבנו חודשיים בבית, ראו מה עשינו אשתקד בחודש שלישי ורביעי, והם ראו גם עכשיו מה עשינו בשלישי ורביעי, מה נתנו לנו? פינאץ. אבל בשביל לשקם את העצמאים,
20,000 שקל כל אחד. מענק אוטומטית. מענק אוטומטית, בלי לדבר, ואתה תראה שאף עצמאי לא יסגור. טוב, אז יש שם עצמאים, ש-20,000 שקל אולי לא יספיקו, צריכים יותר, כי הם במחזורים יותר גדולים. תשמע, אני מדבר איתך על האנשים, המחזורים על האנשים הרגילים, לא מדבר איתך עכשיו על אלה של 400, של 20 מיליון שקל בשנה. אני מדבר איתך על האנשים הפשוטים, על אלה שברחובות, החנויות שברחובות. 20,000 שקל כל עצמאי ירים קצת את המצב, אתה אומר. בוודאי. ייתן לו קצת אוויר בבנק, ייתן לו קצת לנשום, ייתן משהו, יזיז משהו. יאללה, אני מוסר את המודעה הזאת, אולי יקרה מזה משהו. אחלה. דודי, תודה רבה, שיהיה בהצלחה. כיף נורא. היום יקנו לך הרבה, אל תגיד לך היום פיצוץ. אני אגיד לך את האמת, כן. מרגע שנכנסת, לא מפסיקים לבוא אנשים. ברוך השם, ברוך השם, ברכה, תודה רבה. כל הכבוד, דודי. כל הכבוד. הנה, משהו טוב עשינו. יש פה הרבה אנשים יקרים שבאים, קונים. אווירה שמחה, וכמו שאמרנו, קצת מעולה בעצב, כי אנשים לא יודעים לאן זה ילך, כמה זמן זה ילך, פחדים מגל שני, והנה כבר איתי עוד איש יקר, שפה אני כבר ראיתי אותו, מסתובב פה בשוק, איך קוראים לך? ישראל שבילי. ישראל שבילי, גם אתה גרוזיני? שמשילה שבילי, כן, יותר ארוך. מה קורה, מה אתם עושים ומה אתה עושה בשוק? אני, יש לי את הדוכן פה של הבשר, אחותי התראינה, יש לה תחת שפוריה. נכון, היא סיפרה לי עליך שיש לך על הבשר. אני אספר לך. יפה מאוד, ואיך הולך הבשר? היה פצעת לתת קורונה. וקורונה לא הולכים ביחד, זה שילוב לא טוב. ההפחדה של הממשלה, של הבריאות. מה נגיד לך, חזרנו? חודשיים היה סגור. חודשיים כמובן היה סגור. רוח כלכלי נוראי. נוראי. עכשיו חזרתם ולא חוזר כרגיל. חזרנו ולא חוזר כרגיל. מה, מה קורה? למה אנשים מפחדים לבוא? יש תקשורת ויש הפחדה, ואני לא בקטע שלך. טוב שבאת. להטריס את התקשורת, להגיד דברים רעים על התקשורת, כל אחד עושה את העבודה שלו. אבל ברגע ששומעים, כמו ירושלים בוערת, אני חוזר לצוק איתן, אז שהיינו, אני ואחותי היינו במסעדה, אז הכותרות הקטנות האלו מונעות מאנשים לצאת. וזה פוגע לנו בכיס. וואלה, קשה. אז בגלל שיש חשש לגל שני, פתאום ראית עוד פעם ירידה קשה. כבר 3 שבועות שזה לא מתרומם. מה אתה... דועך ודועך ודועך ודועך. מיום ליום זה נהיה יותר גרוע. הסחירות, הכל כרגיל, צריך לשלם, אין בה. נשמה, מה פתאום? אדון ביבי נתניהו כבר העביר לנו כספים לכל העצמאים. פה כולם מדברים סתם. חבר'ה, כסף, תזרימו כסף. דיברתם, הבטחתם, כחלון, ביבי. מי לא היה? כסף לא ראים. ראינו דמויות, ראינו, שמענו קולות. אבל כסף לא... איצי, קיבלת כסף? איצי, קיבלת כסף? לא, אבל היה איזה מענק, אני יודע שגם אני... 200 שקלים. מכובד להגיד את זה? אני בן 50. באמת. נראה טוב. תודה רבה, גם אתה עודד. לא, אבל תגיד לי, מה זאת אומרת 2,000 שקל? והיו עוד כמה דברים, אני זוכר שהיו הוצאות. קיבלתי כלום, מי שרוצה שיביא. לתת להם מספר חשבון? זה עוד לא, חכה, חכה. אני אגיד להם אחר כך. תגיד לי, כמה ילדים? 3 שיוברים. איזה גילאים? 26 ו-21. ברוך השם, הם לא צריכים אותי. הם למה? הם לא צריכים את ה... הם עצמאים, מבוססים, ברוך השם. אחד לאחד, אבל... ילדים מסודרים, עכשיו רק אתה דואג. תחשוב שיש משפחה בסטיונר, עסק. וואלה רבת, חודשיים לא פתח, אבל מה, נתנו לאיקאה לפתוח. אנחנו אותנו סגרו, כאילו מצוריים, סליחה על הביטוי, אבל איקאה נתנו לה לעבוד. או הרשתות המזון הגדולות. אנשים כולם נהדרים, ממושמעים, מסיכות, כפפות. אני עובד עם כפפות, אחותי עובדת עם מסיכות. האנשים לא באים עוד. תביאו את האנשים. עכשיו אנחנו נגיד לאנשים לבוא, כי אפשר לבוא, מותר כבר, זה חוקי. מותר, טעים, שמח, אווירה טובה, למה שלא לבוא? מה יש במסעדה שלך? תפתה אותנו שנבוא, תפתה אותנו. אצלי, גריל פחמים, משתנה, דגים על האש, שייטל, פיקניה, לבבות, פרגיות, כנפיים, הכל. רוטינה. כן? ולא יקר. לא יקר, איך יקר? אין תקציב, איך עודד, איך יקר? מחיר עממי. אתה פותח כל יום מהבוקר באיזה שעה? משעה 10 בבוקר. עד 12 בלילה. השוק נסגר לפני, לא? נכון, אבל הריח והמוזיקה מביא אנשים. טוב, בוא נקווה לראות איך המצב הזה עכשיו קצת ירים את העניינים. אנחנו כולנו תקווה ותפילה שזה יסתיים במהרה. אשתך עובדת? גרושתי עובדת והיא טייקונית, כן. מה? היא עובדת, היא מסודרת. בוא'נה, לפחות גרושתך מסודרת. כן. אז הילדים מסודרים, הגרושה מסודרת. גם אני מסודר. זה הכל טוב, מה אתה בא? אתה מלחיץ אותי כבר, התחלתי לדאוג לך. מה את אומרת? להלחיץ? זה לא עניין של להלחיץ. עכשיו, זה עניין של... בוא נקרא לזה אחדות לאומית. כשמדובר על אחדות ופאניקה או פחד, אם זה חלילה במלחמה של... נקרא לזה מלחמה קונבנציונלית, לעומת מלחמה רפואית.
אבל חבר'ה, אין כלום. איך ביבי אומר? לא היה כלום, וגם אין כלום. יאללה, ביבי, תביא כסף. ותבואו לשוק לאכול, פה אוכל גרוזיני. ויאללה, בואו. קדימה לחיים, תודה רבה לך שבאת. גאו מרג'וס. מה? גאו מרג'וס. בדיוק, זה לחיים. תודה רבה. אתם אומרים, אנשים עדיין, עם כל הלחץ, יש תקווה. מבינים שיש פה מהלך. מקבלים את הטוב, מקבלים את הרע, כמו שקבלים את הטוב, לא באים את הטענות, בסופו של דבר מאמינים שיהיה בסדר, מהקצת שמבקשים. מבקשים, טוב, כולם רוצים לבקש. שלום, מה שלומך? מה העניינים? בואי נתקרבי קצת, אני לא עם קורונה, אני לא עם קורונה. בדקו אותי, אני בסדר. איך אנחנו יודעים? אני, יש לי, תשאלי את אשתי. אוקיי. תספרי לי מה את עושה פה. פעם ראשונה יוצאת לחופשי אחרי הסגר הגדול, גדול, גדול. בזמן סגר? המון זמן סגר. פעם ראשונה שיוצאת לכל כך הרבה אנשים פה, זה מפחיד קצת. ואיך? אבל את השוק אני מאוד אוהבת, אבל המון אנשים ואלה שהולכים בלי מסכות זה קצת מפחיד. אבל נזרים, נזרים, לא נדבקים. אני צריך אותך, עוד טיפה קרוב, עוד טיפה קרוב, עוד טיפה, אני מבטיח שאני לא אעשה כלום, שום דבר רע, אל תפחדי. תגידי לי, אז מה הסיפור שלך? הסיפור שלי, אני מה שנקרא פנסיונרית. את כבר פנסיונרית? בגיל 28 את פנסיונרית? בדיוק, בדיוק. הקורונה הדגישה ונתנה אור וזרקור על ה-60 פלוס, אז אני ב-60 פלוס. חלות רקע? חס... או, זה כל הנחמה לידו, אז מה תפו? תפו, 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 לא. להפך, אנחנו באנרציה של לעשות, לעשות, בדיוק. לעשות. אנחנו רק עושים, יש לנו מיזמים חברתיים, אני בקבוצה של יזמים חברתיים, מיזם חברתי, המיזם החברתי שלנו הוא חלל גדול לאומנים ואומנויות, שכולם יבואו, יעבדו שם, ילמדו טכנולוגיות, יצירה, גם ילמדו, גם ילמדו. מקום שיהיה טוב לכל אותם אנשים שיוכלו לבוא ולזה, בתל אביב. זה מה שאת עושה? זה מה שכרגע אני עושה. מה עשית בעברך? בעברי, אדמיניסטרטורית ומפיקת אירועי רווחה. וואה. כל הכבוד. משפחה, ילדים? משפחה, ילדים. כמה ילדים? שני בנים. אחד בן 23, אחד בן 24 וחצי. נכדים? עוד לא. לא, בסדר. 24 וחצי. במגזר שלי כבר, סליחה, זה כבר המון אחד. מגזר, אבל להזכיר לך מתי התחתנת? כן, מאוחר. בדיוק, גם אני. כן, מאוחר? אני כן, יש לי בן 23 ובן 24. נכון, תגידי לי, ובעלך מה עושה? לצערי נפטר. הבנתי. הוא היה שחקן תיאטרון. אז תזכירי לי מי זה בעלך. אלי מגוליאנו. וואו, איפה הוא הופיע? הקאמרי, הבימה, תיאטרון באר שבע, רמזור. נכון, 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 אני נפרדי אמיסי. רמזור, עקבת? אני עקבתי אחרי כל הרמזור. האינסטלט, המתקן המזגנים, טכנאי המזגנים? זה בא לך. זה בא לי. זיכרונו לברכה. זיכרונו לברכה, כן. עכשיו צריך למצוא חיים חדשים. כן, כן, ברור. אז אנחנו בדרך, מחפשים, אם יצא איזה משהו... אני תצאי משהו בשוק פה, איזה משהו. נראה לך, אבל יש לדעת. יש לדעת, כל משמיים. את כולם, אז הכל יכול להיות. יש לך איזה יצאה טובה ככה, איך עוברים את הקופה הזו בשלום, כי עוד פעם אנשים... נזרים, אחריות אישית, זה מאוד חשוב. איך אחד לדאוג לשני, ולעבור את זה וזהו. מה עם פרנסה? פרנסה גם, גם את זה מחפשים. גם את זה אני מחפש. זה לא מדאיג אותך? לעבוד, מאוד מדאיג אותי. אני רוצה לעבוד, זה קשה יותר עכשיו. זה קשה גם בגלל הגיל. אבל בגדול זה קשה יותר עכשיו, כי יש הרבה אנשים שלא עובדים והם תופסים את המקומות, אבל בהחלט לא בלתי אפשרי, ואני מה שנקרא פוטנציאל הסתגרות מבוזבז, ואני מחפשת למלא את זה. אז גם את זה אני עושה. אז צריכים למצוא עבודה וזוגיות. אהבה, זוגיות. אהבה, עבודה ומה? ובריאות. קודם כל בריאות, אבל זה את בריאה, נראה לי בריאה. זה כבר יש. שישמור על הבריאות, אהבה ופרנסה. כן, ולדאוג לעשות ספורט כל היום. או כל יום, לאכול כמו שצריך, והכל טוב. מה באת לקנות פה? סתם, טיילתי עם חברה, היינו בכנס של היזמים החברתיים, עשינו בדיקת אחרי קורונה, מה שנקרא, לדעת איפה אנחנו עומדים, איך מתקדמים עם היוזמות שלנו, ואמרנו, יאללה, אנחנו פה קרוב, אז בוא ניכנס לפה. אני מאחל לך הצלחה. תודה רבה. בכל מה שאמרנו, שרק מאז יצא מתוק. כל הכבוד, תודה רבה לך. ואנחנו ככה, אתם רואים, אנשים באים, עולבים, שווים ובאים, הולכים ובאים, ואנחנו כאן בשוק הכרם בתל אביב, נהנים מהריחות, מהצבעים ומהאנשים המעניינים. אנחנו רוצים להפסקה קצרה, נחזור לכאן עם עוד הרבה הפתעות והרבה אנשים מעניינים. אל תלכו לשום מקום, להתראות.
ערוץ 20, שידור חי, כאן בשוק הכרמל בתל אביב. השוק, אני חושב, הכי מעניין בתל אביב, והכי שמח וצבעוני. אנחנו כאן עם האווירה של כל העם, כולם ביחד, צבעים של אנשים שונים, דוכנים, שמח, וקצת גם אולי טיפה עצוב בתוך השמח, ושל כל המצב. אני כאן עם יקירי. דיברנו כבר? אה, אתה פה, הגעת. מה שמך? אורן, אורן, סוף סוף. אורן, אתה שליח חב"ד, נכון? נכון, שליח של הרבי מלך המשיח. ממש, ואתה, מה אתה עושה כאן בשוק? יש לי כבר שנה 11 דוכן להנחת תפילין, ומזכה את עם ישראל בכמה שיותר מצוות, וגם את הלא יהודים, שבע מצוות בנוח. יושב פה בדוכן, וכל מי שבא, אתה מציע לו תפילין, זה מה שאתה עושה כל היום וכל הליל, נכון? לא כל הלילה, כל היום, כי תפילין נחיה. נכון, סובה. אבל כן, גם שיעורי תורה, מזכים את עם ישראל, מביאים את הגאולה. תגיד לי, ובתקופה של הקורונה מה עשית? לא עבדת פה? לא, הייתי בבית, בחלט. אז אולי אנשים פחות הניחו תפילים בתקופת הקורונה? זה חשבון של הקדוש ברוך הוא, אני מבחינתי היה להיות פה. רק שפה, כמה אנשים מניחים תפילים ביום? בקיץ אני מאמין שבסביבות ה-200. אתה מניח 200? כן. עכשיו תגיד לי, תחלק לי את האנשים. על שלושה סוגים. אני רוצה שלושה. תן לי את כל הסוגים שאתה אומר, בואו, תניחו תפילין, תן לי תגובות. יש את החבר'ה הצעירים שגרים פה בתל אביב, שזה חבר'ה שאני בקשר איתם כמעט יומיומי. יש את התיירים מהארץ, תיירות מהארץ. לא ביקשתי את זה, ביקשתי את הבא. אדוני, בוא תניח תפילין, תגובות, מה אומרים לך? אוקיי, יש את אלה שמתרצים. יש את אלה שבאים לבד, בלי שאני אבקש מהם, זה דבר ראשון. חלק אחד. עכשיו תדבר איתנו הלאה. יש את החבר'ה שמוכנים, ויש את החבר'ה שקצת קשה להם. מה הם אומרים לך? לא תודה, אני לא מניח, יש הרבה תירוצים. תירוצים יש הרבה, תשובה יש אחת. פוגעים בך לפעמים? לא. אני לא נפגע, זאת אומרת, יכולים להגיד מילים שהן לא הכי סימפטיות, אבל אני יודע שזה רק חיצוניות. בפנימיות כל יהודי הוא יעלום, וכל יהודי באמת רוצה לקיים את המצוות. צריך רק לגלות את הרצון הפנימי והאמיתי שלו. אף פעם לא חריר שאתה מעצור, וככה מגיבים, אני לא אבוא לפה יותר? לא, חס ושלום. אני פה בשליחות של הרבי מלך המשיח, אני לא פה בתור בן אדם עצמאי. אין לי פה החלטות כאלה שאני יכול להחליט. יש לי בעל הבית. אתה פה, יגיצו, לא ירצו, ייכסו, חס ושם, אפילו יקללו אותך, אתה מגיע לפה כבר שנים להניח, שאנשים יניחו תפילין. כן, אני כבר שנה 11, וגם לא מתפעלים מקללות. כתוב שקללות זה בעצם ברכות נעלות מאוד. רק שזה מתלבש בקללות, כי זה לא יכול לרדת בתור ברכה. איזה צדיק אתה. תגיד לי, אתה חושב שיש עכשיו אנשים שמניחים יותר מאז הקורונה? קרה איזשהו שינוי מאז הקורונה? האמת שלא, לא ראיתי שינוי כלשהו. ברוך שמנחים הרבה, זה הכי חשוב. כל הנחה כזאת יכולה להביא את הגאולה. כל מצווה, הרמב"ם פוסק שיכולה להכריע את הקו ולהביא את הגאולה. אז אנחנו משתדלים כמה שיותר שיהודים יניחו, וגם שמשיח מגיע, שיהודים יגיעו עם כמה שיותר מצוות לגאולה, שיקבלו את השכר. אמן. תגיד לי עכשיו, ממה אתה מתפרנס בחוז בינתיים? איך אפשר? אני יודעת שתשאל את זה. אני, עם קולות שלי, תראי, יש לי בתוכי את אשתי שזה החבד, ואת אמא שלי שזה משהו אחר לגמרי. אני מביא גם את אמא שלי לרעיון וגם את אשתי לרעיון. עכשיו אני עבור לחלק של אמא שלי. ממה אתה מתפרנס? יש לי איזה עסק קטן של פאות, שממנו אני מתפרנס, ברוך השם. אשתי גם גננת והרבה שנים. מי נמצא בפאות עכשיו? זה לא כזה עסק שצריך כל הזמן להיות בו, אבל יש את הקליאנטורה, ויש ברוך השם גם את העבודה שאשתי עובדת בשליחות בתור גננת, כבר 11 שנים באיתמר, שגם יש לה משכורת, וברוך השם, האמת, שזה פרנסה מת השם. אם אתה שואל אותי באמת, אני חי בניסים. תסביר. אני קניתי בית בלי שיהיה לי שקל. ראית פעם דבר כזה? לא, אני לא ראיתי. אז הנה, אתה עכשיו רואה. ניסי ניסים, ברוך השם. הקדוש ברוך הוא, מי שהולך ברחוב של הניסים, אז הקדוש ברוך הוא הולך איתו ברחוב הזה ביחד. ברוך השם, אני רואה הרבה הרבה ניסים. בשנה 11, ברוך השם, לא חסר לי שום דבר. ובאמת אני אומר לך, בניסים, דברים שלא לא תיארתי ולא שיארתי. הקדוש ברוך הוא, מי שהולך איתו למעלה מהטבע, למעלה מהשכל, הקדוש ברוך הוא נגיד איתו באותה צורה.
למעלה מטעם ודת, למעלה מהטבע. כמה ילדים יש לך? 5 שיעורים. חזרת בתשובה? כן. לפני כמה זמן? לפני 20 ו... אני היום בן 46, לפני 23 שנים, 22 שנים. מאז שהיית אז, מה היית אז? איפה? תל אביב? מה? גרתי פה, גדלתי פה. כאילו חיים כמו כולנו. כן. מה קרה על השינוי? מה קרה? הייתי בטיול בהודו, ואז הודו זה לא היה כמו היום שיש את הוואטסאפ, היה התנתקות, והיה לי זמן הרבה לחשוב. והגעתי לבית חב"ד, התחלתי ללמוד טניה, למדתי את כל הטניה, חודש ישבתי, נדלקתי על הטניה, ופשוט למדתי את 53 פרקים של טניה, ואחרי שלמדתי את הטניה עם השליח שם במשך חודש, הכל כבר זה היה היסטוריה, זה היה כבר מה שקרה, משחק מחור. אני גאה בך, שמח, אני רואה את זה, שימשיכו הניסים, שימשיכו הפרנסה והשמחה, תזכה את עם ישראל בתפילין, בכל מיני מצוות, ותשמע, בסוף זה ההשפעה שלך, אנחנו צריכים להחזיק לך במעיל, שתיקח אותנו למעלה. אתם תגיעו למעלה, כולם יגיעו למעלה, עם ישראל בגאולה הזאת, כולם יגאלו, קומה אחת שלמה. אמן, תודה רבה לך, תודה רבה אורן, תודה רבה, תודה רבה, תודה רבה, כל הכבוד. טוב, עכשיו אנחנו אם פה רוצים להגיע, יש לנו את קפה שוק, ובכל זאת אנחנו מציעים בקפה שוק, זה הבית קפה. ולבית קפה יש בעל הבית, והבעל הבית הוא חלק מהקפה שוק. מה שלוחה יקירי? טוב מאוד, תודה. אתה מקסים, מה קונים פה קפה עכשיו? קונים קפה. מבחינתנו חלק מהחוויה של לבוא לשוק זה לקנות גם קפה. קונים ירקות, חולצות, מדפסים של גולדסטאר וסימפסונס וקפה. חודשיים היה פה נדם הכל. כן, לא היה שוק, וגם אחרי שפתחו אחרי חודש וחצי רק חנויות בלי הבסטות, זה לא היה אותו דבר, ורק אחרי חודשיים בערך פתחו את כל השוק, כן. כל עסק התמודד אחרת, אנחנו עשינו נגיד משלוחים, אבל זה לא היה אותו דבר, זה היה מוזר מאוד. איך היה לך בקורונה? מה עשית? אני, היה לי כיף, אנחנו... העסק עצמו, אנחנו עשינו משלוחים. שמנו הודעה בפייסבוק, ברשתות החברתיות, היה מישהו שבא והיה אחראי על כל המשלוחים, ושאר העובדים כולנו יצאנו לחל"ת, וכשחזרנו, פתחו את השוק, חזרנו לעבוד. חזרנו בדיוק לאותו מקום איפה שהפסקנו, אבל חודשיים שהשוק עוצר, זה לא היה כזה דבר. כלכלי קשה. מכל בחינה, לכל העסקים, מכל הבחינות, לא רק מבחינה כלכלית, גם מבחינה זו שרגילים לבוא מהבוקר עד הערב, לעבוד, להיות חלק מההווי של השוק, ופתאום אין שום דבר. נגדרתי שיש פה שמחה, ויש פה שוק כמו שאני מכיר, אבל עדיין אני מרגיש פה איזה צליל אחד קטן של עצב שמלווה את השמחה הזו, כי זה לא לגמרי כמו שאני זוכר. כן, זה עוד לא חזר לגמרי. השוק הוא שמחה גדולה, וחלק מזה זה התיירות, חלק מזה זה עוד כל מיני דברים, חנויות שפתחו ונסגרו בגלל הקורונה וכבר לא אכלו לפתוח. הסיפור מאוד מורכב, הסיפור של הקורונה, זה לא שסגרו ופתאום פתחו. יש כל מיני עסקים ש... שלקחו, כאילו כל אחד חווה את זה בצורה אחרת, אבל גם התיירות, בשיא, לפני הקורונה, השוק היה בשיא, הבטחו הרבה מסעדות, תיירות הייתה לפחות חצי מהתנועה, ועכשיו אין תיירות, סגרו את השמיים, ויש פחות תנועה, ולא שלא שמח גם בלי התיירות, אבל עדיין חלק מהאהבה, מה שמרכיב את הצבעוניות והאושר של כל מה שקורה בשוק, חלק מהדברים עדיין לא חזרו, ואנחנו מאמינים שהכל יחזור, הכל יהיה בסדר, כמו לפני הקורונה. תן לי אליך, מכמה אתה? אני בן 44. משפחה? בזוגיות. אין ילדים עדיין. לא. עדיין לא. תחכה שהקורונה תעבור, ואז אתה תיכנס את זה. נראה, לא בוער. צודק, לא בוער, גם אנחנו מכירים את זה. ופה אתה לא חשבת לרגע לסגור משהו, להגיד, טוב, אני לא רוצה יותר, הקורונה יוצא לך רוח מפרסים, אמרת... לא, דווקא הקורונה הייתה אתגר איך מחזיקים מקום שיש בו... איך מחזיקים את המקום שימשיך לעבוד בתנאים שאפשרי, כי קפה זה היה מצרך בסיסי. בעיקרון, יכלנו להיות פתוחים, אבל בגלל שהשוק לא הייתה תנועה בשוק, אז פתחנו רק למשלוחים. אז זה היה קצת אתגר איך אנחנו ממנפים את זה לאיזושהי התנהלות אלטרנטיבית של העסק בשעת משבר. ושוב, פרסמנו ברשתות החברתיות, דיברנו עם אנשים, הרבה קבועים, יש לקפה המון המון לקוחות קבועים. יש לנו למעשה לקוחות שקונים כאן 20 ו-30 שנה, והם ייצרו איתנו קשר והתקשרו אלינו, ואמרנו שבימים מסוימים, בשעות מסוימות, אנחנו מכינים משלוחים, שלחנו עם וולט, וולט הרי פרחו בתקופה של... נתתם פתרונות יצירתיים לפתור את העניין. אני מאחל לכם הצלחה שהקפה זה היסטריה עכשיו אחרי שדיברנו פה, ולא לך רגע לנשום. בשמחה, תודה רבה. תודה, יקירי, תודה רבה. אנחנו עכשיו נצא להפסקה קצרצרה.
אחרונה, אחרי זה כבר אין יותר הפסקות. אחרי זה רק חגיגה בשוק, עם אנשים, קולות, צבעים, מרויינים, ויהיה שמח, אל תלכו לשום מקום, שערו עמנו. ביי. הנה, אנחנו כאן בקפה שוק, בקפה שוק הקרמל, אבל אמרנו, בואו רק לא נשב כזה. מה אנחנו יושבים? מה, אנחנו סקנים? אנחנו צריכים ללכת, לטייל. אנחנו צריכים לראות את השוק מקרוב. אני רוצה להראות לכם איך זה נראה באמת, לא רק ככה בישיבה. רבותיי, השוק בכל זאת שמח. אנשים באים, קונים. יש פה בכל זאת גם שמש. חוויה. ואנשים בסך הכל רוצים קצת לצאת מהאווירה הכבדה של הקורונה, ורוצים לחיות כאן בפנים. כולם כאן, שימו לב, יש לנו פה... הייתי קונה לעדן משהו, אבל היא לא תאהב את זה, אני מכיר, אני אביא לה את זה, אני אגיד לה, למה קנית? אם אני תקנה, אז תקנה כבר עד הסוף, עם יעלומים וזה, אז מה אני אקנה את זה, ו-20 שקל היא תכעס עליי. למרות שזה דברים יפים, תן לך אתה, נכון? אל תכעס. שימו לב, רבותיי, איזה יופי. איזה, רק היום, רבותיי. פה יש לכם, אתם רוצים כל מיני ענייני אישון, אני לא כך מכיר בזה, מה שלא אוכל צדיק. שלום, מה מוכרים? מה קורה? מה מוכרים? מוכרים, אתה רואה מה מוכרים. מוכרים אבל יש עבודה? זה לא זה. לא זה, אה? לא. מה? מה זה, עכשיו שיא העונה, שיא הקיץ, איפה האנשים, איפה תיירים, איפה האנשים? אז מה נעשה, מה נגיד, מה אפשר לעשות, מה אפשר לעשות? מה, בוא, בוטחים בו, מה, אנחנו, היד מביא את הכסף, הוא מביא את הכסף. אם הוא לא יביא אותו מפה, הוא יביא אותו מפה. חיזקת אותי. בטח. כל הכבוד, תודה, כי... היינו משתגעים, איך היינו מחזיקים ככה, חודשיים היינו בבית משתגעים, אם לא אמונה. רק אמונה, כל הכבוד, כל הכבוד, כל יפה מאוד. תן, שי, מה? כן? בבקשה. מה, פה, מה זה? יפה, נכון, זה החולצות. סליחה, מה קורה? הכל בסדר? ספר לי משהו. ברוך השם. איך הביזנס? וואלה, ברוך השם, השוק מתחיל לבעבע קצת. היה תקופה יפה. אתה יודע, אנחנו, אף אחד בחיים לא קיבל אף פעם חודשיים חופש. אתה מסתכל על הילדים שלך, שמגיע חופש, אתה אומר, וואי, זה כיף להם חופש. פתאום גם אנחנו קיבלנו. אתה לא בא לעבודה, אין לך איסורי מצפון, אתה עם המשפחה. זה הגיע למצב שנגמר הקורונה, אתה יושב כל יום לראות חדשות, כמו ילד שרואה, מחר יש שביתה. יש מחר שביתה, מחר ממשיכים. חזרנו, אבל יהיה בסדר, אני לא מתלונן. ברוך השם, שימשיך ככה. אשריך. תודה רבה, תודה רבה. מה חברים, איך הקורונה, הכל בסדר? סבבה לגמרי. מה קורה? איך זה? מסתובבים. מה, קונים, אבל קונים? רוצים כסף? הנה, קונים בזול, באים לשוק, אין כסף. כמה הקצבתם לבזבז היום? כמה הקצבת, דייבי? הנה, הוא כבר קנה, הוא כבר... 40 שקל, הגזמת, בונה. מה, אתה לארג'? תוציא 5 שקלים, מה 40 שקל? לא, מה אפשר להשיג ב5 שקלים? ו-40 מה אפשר להשיג? חצי שוק, נשמה, באמת. כל הכבוד, תמשיכו לקנות. כל הכבוד. יופי שבאתם. זה חבר שלי, מה שלומך צדיק? היי עודד, מה שלומך, הכל בסדר? אתה מוכר לי. פעם, מערוץ הילדים. כן, היית איתי. תגיד, מה? איזה שמחה. מה, אתה בא לקנות בשוק? מסתובב, כן. כן? אתה מפחד להידבק וזה, לא? לא, משגעים אותנו עם הקורונה הזאת, זה כבר לא... נראה לי חרטה ברטה. אז לא באת לקנות בשוק, אמרת סתם להסתובב, נכון? אני כל הזמן, פה יש כמה דברים ספציפיים שאני קונה. מה? כל מיני דברים, מוצרי עישון וכאלה. עישון? להירגע קצת? בייגל, כן. וחוץ מזה, מה? הכל בסדר. כשאני פה, הכל בסדר. נשוי, ילדי? לא, עוד לא. לאט לאט. תשמע, אתה מרגיש שיש פה כבר התרוממות, שיש שינוי או ש... עוד לא, זה לא מה שהיה. זה לא מה שרגילים, אה? ממש לא. לנו, תשמע, זה יותר טוב, כי אתה לא הולך ויש לך מיליון אנשים נדבקים אליך. אבל זה לא מה שהיה, ממש לא. טוב, תשמע, אני מקווה שיהיה משהו טוב, שזה ישתפר. גם אנחנו. בוא נקבע פה מחר, ונבוא לפה עוד פעם. סבבה. תבוא למחר. או מחר, אני אהיה ביום חמישי או רביעי, לא יודע, אני תכף אדבר עם האנשים. אבל תבוא עם עדן. בלי עדן, מה אני שווה? לגמרי. תודה, התראות, ביי. חברים, יאללה, הכל בזול, הכל בזול. הכל בזול. הנה, יש לנו פה רבות, תסתכלו איזה יופי. מה קורה איתך, גברתי? בסדר, מה שלום האישה? האישה בסדר, היא צדיק. מתים עליה, מתים עליה. בטח, עדן אין כמוה. אני, הזכות קיום שלי זה בזכותה. נכון מאוד. אם היא לא קיימת, אני לא קיים. לך יש 7 ילדים, לי יש 6. 6 יש לי, לא. יש 7-8, אבל בינתיים 6. רת השם ותמשיך בדת. אמן. תגידי, מה את מוכרת? איך עובד? איך הביזנס? חלש. כן. ירד. אבל יחזור. יחזור בעזרת השם, כן. היה חודשיים קשים. מאוד. מאוד קשה היה. חלש, אבל יחזור בעזרת השם. לא עצובה מזה, אבל. לא, פרנסה משמיים. איזה צדיקה. לא? מה, צודקת, בטח.
כתוב לבן אדם, מתי יהיה לו כל הזמן, זה לא צריך לדאוג. את מוכרת ברגוע, את לא נכנסת לאחת. לא, בעלי מאוד דתי, הולך לבית כנסת בנץ גם, וזה, אנחנו שומרים. יש לי בנים כמוך עם הכיפה, אתה בלי כיפה, אצלי. שמת, יופי. גם אצלי. אשתי התגרשת לי מהבית, מה נעשה? כל הכבוד, לא, היא לא כזאת, עדן, אחלה. אחלה, עדן. תודה רבה שלך, בואי. מה, מה שלומך? איך קוראים לך? דולב, רגע. מה את עושה פה? את מוכרת פה? זה החנות שלי. מה זה החנות הזאת? אתם יכולים להיכנס. יש פה חנות משהו משהו, חבר'ה. לא יודע מה יש פה, אבל זה חנות. וואי, יש פה גם מזגן. זה החנות היחידה בשוק עם מזגן. מה? אני קודם כל אוהבת אותך ואת אשתך. ברוך השם, כולם אוהבים את אשתי. אני אחרי התוכנית שלכם. אני עכשיו בזכותך, אני בזכותכם. בזכות אשתך יותר נכון? לא שומרת על צניעות, לקחתי על עצמי. אז... כל הכבוד, אני שמח לשמוע. אז הרגשתי, וזהו. איך המחירות עכשיו בתקופה האחרונה? ברוך השם, בסדר. לא כמו שהיה פעם, אבל לאט לאט מתוששים. יש השגחה אבל. השגחה תמיד יש. אתה רואה, שווה ללכת איתו, הוא שומר. תמיד שומר עלינו. מה למצוא לאשתי? בדש ממך? את אהבתי, ושאני מריצה אותה, ושאשתי תחזק אותנו עוד. הרבה נשים זקוקים לאישה כזאת. היא מדהימה, ואני מריצה מספר אחד שלה. תודה רבה. אני אמצוא לך גם לך? דולב. דולב, מה? אבוטבול. דולב, אבוטבול, אבוטבול, אני אומר לה. אין כמו ערוץ 10. בטח, תמונה, בוא נעשה תמונה. בואי, איך קוראים לך? אילת. אילת? אילת. אילת, את באת מאילת? לא, אני באתי מחולון. ומה את עושה פה? סתם, נצאתי קצת לנשוף אוויר. כן, נכון. אבל קונים. לא, אין כסף, לא קיבלנו מהחלט. חודשיים ישבנו, לא קיבלנו כסף. אז אין מה לקנות, איך אין מה לקנות? אין כסף, סתם תהיו להתאוורר. כל הכבוד. אבל יבוא. הכל יבוא, אני רוצה להגיד לך שאין כמו ערוץ 20. נכון. אני צופה בהם כל הזמן. בוא נצטלם עם ערוץ 20. בוא, הנה. אנחנו נעשה תמונה כולנו יחד. כל הזמן. ערוץ 20. ערוץ 20. תודה, מאמי, תודה רבה, כל הכבוד. לאט לאט, איזה אנשים יקרים. להתראות צדיק, תודה רבה. היום, עכשיו, שידור חי, כבר ראו. זה כבר עבר. להתראות, כן, שידור חי. עכשיו יהיה לך הרבה מכנסיים, תוכלי למכור הרבה מכנסיים. נכון, שלום. אתה מקסים. את גם מקסימה, כל הכבוד. טוב, רבותיי, תדעו לכם שעוד מעט יערה עם שידור מהכנסת, מחר יהיה פה הלל רוזן ביטון, יהיה בשוק הכרמל, לדעתי, הוא יהיה לא בשוק מחנה יהודה בירושלים. נכון? אתה גם תהיה מחר? איך שאתה לא חייב, גם אתה לא חייב. אבל תנשא, אני מת עליך. גם צדיק, כל הכבוד. אז מחר הלל יהיה, אנחנו נראה אתכם יום חמישי בשידור חי בערוץ 20. אני אחזור בשמחה גדולה. תודה רבה שהייתם איתנו, שיהיה רק טוב. כמו שאמרו כולם, בסוף יש מי שמנהל את העניינים, וכנראה שהכל בסוף יחזור אפילו למקום יותר טוב משהיינו. להתראות, ותודה שהייתם איתנו. ביי ביי, להתראות.